מה קורה אנשים? כאן טיטו, והיום אנחנו בפרק של רוקט ליג. משהו ששיחקתי לא הרבה זמן, חצי שנה האחרונה. לא שיחקתי בזה רציני, אולי עפיתי משחק פה ושם. ואני חושב שהקול שלי נשמע ככה כי רק קמתי, והיה לי ממש חשק לצלם. אז נראה, נעשה היום 1v1, ונראה איך הולך. עשיתי את הפלייסמנט די מזמן, זה מפה יפה. עשיתי פלאט 2 נראה לי, אם אני לא טועה, זה רק שלי עכשיו. ולא שיחקתי הרבה זמן ברוקט ליג, אני כבר לא יודע אם זה נחשב יחסית סבבה לכאילו איך אנשים משחקים ברנק הזה. אוקיי, אני, וואו, מפה בהירה מאוד. קשה לראות, זה כנראה גולד, נכון שזה לא. כן, לא הולך לחום הזה. אחד אפסטור. זה באנר מאוד יפה. הבנתי שיש באנרים כאלה. יש באנר צהוב כזה. זה באונס. הייתי צריך לעלות אותו הרבה לפני... רגע, מה? אוקיי. זה פשוט לא היה גול. אנחנו יכולים לחוץ? אוקיי? לא היה. אני ויתרתי כבר לפני... אוקיי. זה היה מאוד מוזר. אוקיי, אחד אחד. וקיקו סוג של לטובתו, אבל אני אקח לו גם את הבוסט הזה. אני רוצה גם לקחת את הבוסט שבאמצע. לא דונה עליה להכיר בעצם. אני אקח את הבוסט הזה. ואין כל כך מה ל... אוקיי. אני נתתי אפס. וואו, מה זה המשחק הזה? שונה רצח. אני הבאת את זה. תראה, פה. לא, אני מרצה את זה. אני הולך אחורה, אני אקח בוסט. מה? אני עשיתי דאבל ג'אמפ, למה זה לא עשה לי כאילו... למה זה עבר לי מעל? מה הולך פה? אוקיי. מה נראה לי מתקדם? עוד פעם קופה לטובתו. יש לי סייבים לא רעים. אוקיי, 2-2. לא יודע מה עובר עליי. גם לא עשיתי חימום לפני, זה היה כאילו ישר... ישר משחק. אחרי איזה... לא יודע, נראה לי שעשיתי משחק לפני שבועיים. ואגב, בטח... כאילו יש עוד... היה לי עוד סרטון של Overwatch לפני... אז בטח העליתי אותו גם לפני הרוקט ליג. צילמתי את זה לפני Overwatch, רק שתדעו. אם אתם אומרים כאילו פתאום לא יודע, איך זה מזמן, איך זה, אז כן, זה מזמן. אוי לא, זו הטעות מה שעשיתי, הלכתי להכיר בי לשים לב. סוג של עבד. רציתי ללכת עוד פעם על הצד, אבל ראיתי שהוא פספס, אז לא היה לי כל כך שווה. וואו, וואו, כל הקיקופ קצים לטובתו, מה זה הדבר הזה? אוי, לא. נייס. יש לו עוד בעיטה, לא? אנחנו יכולים להציל את זה. וכאילו לתת את זה לצד הזה. בסדר. קח בוסט, יש זמן.
בואו נקווה שהוא לא ישים עוד גול. לא, הוא ילך לזה. אז אני יכול לקחת. לא רציתי ככה, אבל זה גם בסדר. או! היי, רציתי לראות אותו מהצד. זה באסה. אנחנו יכולים להשתלט על זה עכשיו. וואו, לא יצא לי, אני רוצה, אוקיי, אולי נלך עם זה ככה ו... אה, לא, איזה יופי. לא, רציתי די להמשיך את זה, אבל אם זה כבר עבר מעליו, אז... לא היה גם כל כך איך. אה, פורפיט. אוקיי. זה היה משחק די טוב, משחק ראשון. הוא נראה איזה רנק אני רק לא זוכר. כן, פלאט 2. הוא היה אנרנק, הוא כנראה בפלייסמנט, כי זה ממש הימים הראשונים של הפלייסמנט. היה לי איזה יום אחד שדפקתי איזה 10 משחקים, ואז עוד פעם לא נגעתי במשחק הרבה זמן. אז כן, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם, תנו לייק. אם אתם רוצים עוד פרק כזה, אז אני אעשה. אני אוכל אפילו לעשות כאילו כל פעם שאני מצלם 1v1 ברוקט ליג. גם אם זה לוז, גם אם זה ניצחון, אני אעלה את זה, כי למה לא? תראו איך אני מתקדם. אולי אני טיפה אחזור לרוקט ליג. זהו, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.